שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 במרץ 2016. היום אנחנו מתעוררים אל ירח שחור, אבל כבר ב-10 בבוקר הוא עובר לקשת ומביא איתו אנרגיות הרבה יותר חופשיות, משהו שמדבר על החוכמה האישית שלנו, על המסע הפנימי שלנו למצוא את האמת שמדברת אלינו בחיים, והתמות האלה ילוו אותנו ביומיים הקרובים. אנחנו יכולים להיחשף בעצם לחומר חדש, ללימודים חדשים, לנושאים חדשים שיכולים לפתוח את אופקנו. יש היום 145 מעלות לשמש, ככה בשעה 6 בערב, זמן שאנחנו צריכים קצת להיזהר ביחסים בין גברים לנשים, קצת להיזהר בביטוי של האגו האישי שלנו עם האנשים שקרובים אלינו, וב-9 בערב יש לנו כבר ממש צמידות למרס. הצמידות בין הירח למרס היא הטרנזיט העיקרי של היום, אנחנו יכולים לחוש את זה כבר מהצהריים. זה זמן שבו אנחנו גם פעלתניים מהרגיל, גם אנרגטיים מהרגיל, יכולים לנתב את האנרגיה הזאת בצורה חיובית החוצה להתקדמות בחיים שלנו, אבל אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אימפולסיבי מדי, להבין שהגחמות והרצונות שלנו הם לא הדבר שחייב להתקיים במלוא הרגע. אנחנו צריכים מאוד לשים לב היום ולהיות רגישים דווקא לרגשותיהם של אחרים וצרכיהם הרגשיים של אנשים אחרים בסביבתנו. ונוס מתקרבת אל זנב הדרקון, אנחנו נרגיש את זה ככה בשבוע הקרוב. זה זמן שבו בעיקרון אנחנו יכולים להכיר אנשים חדשים, או לחילופין לחזור להיות בקשר עם אנשים שלא היו איתנו בקשר כבר הרבה מאוד זמן. זה יכול להיות בתחום הרומנטי וזה יכול להיות גם בתחומים אחרים. לחילופין, זה גם זמן שכסף על דברים שכבר עשינו יכול להגיע אלינו ולהיות משולם. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום חיובי ומוצלח, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.